שלום רב חברות וחברים לקוחות יקרים. הנה אנחנו נפגשים שוב והיום נדבר על האמנית סיגלית לנדאו. סיגלית נולדה ב-1969, היא בעיקר אמנית פיסול וידאו ומיצב ישראלית. בין השנים 1991 עד 1994 היא למדה במחלקה לאמנות בבצלאל. היצירות שלכם משנות ה-90 עוסקות בנרטיבים של החברה הישראלית, תוך כדי שימוש באלגוריות. סגנון הפיסול שלה מאופיין בשימוש ריבוי, אם אפשר לומר, של חומרים ובצורות אקספרסיביות. היא פרצה לתודעה הציבורית עם סיום לימודיה באקדמיה בשתי תערוכות קבוצתיות שנערכו במסגרת ארט פוקוס. בסוף שנות ה-90 התחילה לצייר עבודות שבהן ביטוי גופני מובהק. מיצבים אלו תועדו בעבודות וידאו שאפשרו הפצה רחבה יותר של העבודות שלה בעוצמה רבה והייתי אומר אייקונית. בעבודת הוידאו שלה, ברבד אולה משנת 2000, היא מתועדת כשהיא מגלגלת על בטנה עירומה גלגל אולאו עשוי מחוטי תיל, אשר עם כל סיבוב פוצע את האור הנשי העדין. חוויית הצפייה ממזגת יופי מאפנית עם תחושת כאב המקשה על המבט. בעבודה זו ובעבודות וידאו אחרות בולטות התנועות המעגליות והמחזוריות. אני יכול לומר לכם שאני ראיתי את העבודה הזו בפריז וההתרשמות היא עצומה, האימפקט פשוט לא ניתן לשיעור. במקביל לעבודות הוידאו היא התחילה לפתח פיסול פיגורטיבי שעשוי מיסות נייר ופסלים של דמויות קלופות אור העוסקות בפעילויות שונות. במיצב שנקרא The Country משנת 2002 משחזרת סיגלית את מראה הגג התל אביבי שבו יצרה את העבודות במשך כשנתיים מדפי עיתון הארץ. המבקר האמריקאי פיליפ ליידר הכתיר את העבודה שלה כגרניקה הישראלית. אני חוזר, הגרניקה הישראלית. זה היה במאמר שהוא פרסם בירחון ארט אין אמריקה. בתערוכת היחיד שלה בשם הפתרון הסופי בשנת 2005 שהוצגה על כל קומות ביתן אלנה רובינשטיין בגלשה החוצה לרחוב, הרחיבה סיגלית את כל המוטיבים והצורות האומנותיות שעסקה בהם והוסיפה אלמנטים חדשים. התערוכה הייתה קדושה מרהיבה וקשה לעיכול, היא משכה קהל רב והפכה לשיחת היום גם מחוץ לתורי האומנות והייתה לציון דרך משמעותי בשדה האומנות הישראלי המודרני, אני חייב לומר. סיגלית מצאה את משטח היצירה האידיאלי מזה 20 שנה כשהיא מפיחה בים המוות רוח חיים. היא משרה במי הים חפצים יומיומיים כמו סמלה, כלי נגינה, אופניים או נעליים. כשהיא מעלה אותם מחזרה מעל פני הים, הם מצופים בשכבות של מלח, מין ציפוי מלאכותי, אפשר לומר, שכאילו מקפיא אותם בזמן. בזמן מעשה ידי הטבע. היא הוציאה אז לאור את הספר שנות המלח, שמסכם בתוכו את שנות היצירה שלה בים המלח, כולל צילומים של יצירות המוצגות בגלריות ובמוזיאונים רבים ברחבי העולם, כמו גם כאלה שנוצרו במיוחד עבור הפרויקט וצילומים מאחורי הקלעים של היצירה הזו. בעבודה שלה, דנסי, משנת 2005, שהיוותה חלק מן המיצב, הפתרון האינסופי, מופיעה סיגלית בין מאות אבטיחים המחוברים זה לזה ברפסודה ספירלית הצפה בים המלח. אחדים מאבטיחים פתוחים ובשרם האדום כפצע מודגש על רקע ירוק של השיער. העבודה הוצגה בתערוכות שונות, בין היתר בתערוכת יחיד במוזיאון האמנות המודרנית בניו יורק ב-2008 ובתצוגת הקבע של האמנות הישראלית במוזיאון ישראל. פסל נוסף היא לתערוכה סיזיפוס ויעקב נפגשים מעל הבאר ב-2005, הוא נוצק בשנת 2007 בברונזה והוצג במוזיאון תל אביב לאחר שהיא זכתה בפרס דן סנדל וקרן משפחת סנדל לפיסול. בשנת 2011 היא נבחרה לייצג את ישראל במסגרת הביאנל בוונציה והמיצב התפרס על פני כל המבנה והיה מרעיב והיה ביקור של המונים על גבי המונים. היצירות שלה נמצאות במוזיאונים ובאוספים רבים וחשובים בארץ ובעולם ואני חושב שעוד יהיה הרבה מה לראות מסיגלית כי היא פורה והיא כל הזמן מחדשת את עצמה.
אז זהו נכון לרגע, אני מקווה שהטקסט יעניין אתכם, אני מקווה שהיצירות יעניין אתכם, תוכלו להיכנס לספרות שונה ולמצוא, אני מניח, צילומים של יצירות נוספות. אני מאחל לכם שתהנו מהחיים ושיהיה לכם רק טוב.